ולעניין הבא, כמו מדי ערב במהלך השבוע, אנחנו מכתירים כאן את אנשי השנה בפוליטיקה לשנת 2013, כפי שאתם דירגתם באמצעות אתר מאקו. והערב אנחנו כבר ממש נושקים לצמרת. במקום השני, מנהיג הבית היהודי, נפתלי בנט, שנושא בשלל תארים: שר הכלכלה, השר לשירותי דת והשר לענייני ירושלים והתפוצות. 12 המנדטים המרשימים שהשיג בבחירות אילצו את ראש הממשלה לבלוע את משקעי העבר ולהפוך את מי שעד אותו רגע היה פרסונה נון גרטה בביתו הפרטי לשותף בכיר בממשלתו. עם זאת, בנט ספג גם לא מעט מהלומות השנה, למשל כשהפסיד בקרב על מינוי הרבנים הראשיים, וגם כשנאלץ לצפות בשחרור סיטוני של מחבלים בניגוד לרצונו. וכך בנט עצמו מסכם את השנה שלו. אני לא מהאום, אני לא אובייקטיבי, אני בעד מדינת ישראל. הדבר המשמעותי ביותר שאני עוסק בו ב-2013 וגם ב-2014 זה הורדת יוקר המחיה. היום זוג צעיר במדינת ישראל קשה לו לחיות פה. הכל יקר מדי, הרבה יותר יקר ממה שהיה לפני עשור. אני אבא לתינוק. זה נורא יקר המטרנות האלה. אנחנו לא נרפה, אנחנו נאתר כל כיס של יוקר מחיה ונוריד את זה. אני מאחל לעצמי ולכל עם ישראל שנה של ביטחון, שנה שיהיה יותר קל לחיות פה מבחינה כלכלית, שהמשכורות יתחילו לעלות והמחירים יתחילו לרדת, ואני מאחל גם שנהיה מדינה מאוד יהודית, שכל ילד ידע מה זה יהדות, יגיע לכותל המערבי, יאהב את המורשת היהודית המקסימה שלנו. איש השנה שלי ב-2013 זה המתורגמנים. יש את המתורגמנית באום, שהיא פתאום באמצע דיון שעוד פעם הביאו עשרות החלטות נגד מדינת ישראל, היא לא ידעה שהיא על ספיקר, והיא אמרה, מה זה כל הדבר הזה? מה, ישראל זאת היחידה עם בעיות כאלה? A total of 10 resolutions on Israel and Palestine, there's got to be something. There's other really bad shit happening, nobody says anything. Apologies. ואין ספק שגיבור השנה זה המתורגמן בהלוויה של מנדלה. וואלה, זה גיבור. עומד שם 4 שעות עם שפת סימנים, ממציא הכל, מדהים. ואני רק אגלה לכם, מה שהוא בעצם אמר זה תצביעו לבית היהודי.